לפעמים אני עצוב ולפעמים שמח, לפעמים אני זוכר ולפעמים שוכח, לפעמים אני שבע, לפעמים רעב, לפעמים אני כועס ולפעמים אוהב, אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. לפעמים אני גדול ולפעמים קטן, לפעמים אני גיבור ולפעמים פחדן, לפעמים אני ביחד, לפעמים לבד, לפעמים אני באמצע, לפעמים בצד, אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. לפעמים אני כינור ולפעמים תופים, לפעמים אני קיצי ולפעמים חופי, לפעמים אני עצלן ולפעמים חרוץ, לפעמים אני מתוק ולפעמים חמוץ, אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. לפעמים אני חכם ולפעמים טיפשי, לפעמים אני ראשון ולפעמים שלישי, לפעמים אני תופס ולפעמים תפוס, לפעמים אני ענק ולפעמים פספוס, אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. Move it, we wanna bust your radio. Move it, the ball a shot like stereo. Move it, we move the train and carry on. Move it, on, move it, one time let's give it all a go. Move it, push it on up and let it blow. Move it, my BDM but you don't know. Move it, on, שעה 4:53. אני ואליאור בחימוש מחכים שהם יבואו. לא נשארו לנו הרבה מים. מה יהיה פה? מה? ככה זה בגדוד. השעה 5:09. אנחנו באכסניה מאוד מפוארת בעכו. מאוד מפוארת. קשה. יש לנו הרבה טושים. נגמר לי הדיו ואין עוד טוש ורוד. נגמר לי הקפה. השעה 9:56. שטש. אני תכלס לא שבוז, אבל אני גיליתי משהו שנורא מתסכל אותי. אם אני עומד ככה מול המראה ומקרב את הטלפון, אתם יכולים לראות אין סוף חיימוביצ'ים קטנים מחזיקים עוד טלפונים ועוד חיימוביצ'ים ועוד טלפונים. אני חושב שאני משתגע. חדר אוכל. בדרום העולם. שעה 5:28. כמו שאתם רואים, אין הרבה אוכל. מלא מרץ. כן, יכולה עליי. עצמי. השעה 7:10. אני תורן על הפס, וכולם סיימו לאכול.
לא אישרו לי את הבקשת יציאה. השעה 5:18. פה באוהל בהכנה למ"כים על חצי ב', פיניק גמורים על כל החולצות. מה נעשה? מתקיפים אותי 932 במוזיקה מזרחית, ואסף פה עם הסיגריה. מה אפשר לעשות? איך חיים ככה?